מזמן כבר חיפשנו בפלורנטין גם אוכל אורגני, אבל גם התארגנות כזאת, שאנחנו אוהבים את דרך ההתארגנות הזאת, שזה בלי רווח, קהילתי. בקיצור, מצאנו כזה ומיד הצטרפנו, ממש ברגע שראינו את הקו-אופ בסלון מזל שהוא היה אז, נכנסנו ואמרנו שאנחנו רוצים להצטרף, וזה מה שהיה. הצטרפתי לקו-אופ כי מעבר לסיבות הבריאותיות הידועות, היה חשוב לי הקשר הישיר עם החקלאי, לדעת בדיוק ממי אני קונה ומאיפה האוכל שלי מגיע. הצטרפתי לקו-אופ משתי סיבות עיקריות, אחת זה האוכל האורגני והשני זה השיטה החברתית שנראית לי מאוד רלוונטית ומעניינת וראויה. עוד סיבה שהצטרפתי בגללה זה בגלל שאני לא צריך לקחת כל מיני אריזות שאני מאוד לא אוהב, ופה אפשר לקחת את הדברים לא ארוזים, אז זה הסיבות העיקריות. מה שאני אוהב דווקא בקואופרטיב זה המודל הכלכלי של חברה של אנשים שהתאחדה ביחד כדי לנצל את הכוח הקנייה שלה ולהשיג מוצרים טובים יותר במחיר טוב יותר. עוד דבר טוב בזה זה הביטחון שזה נותן לנו, כי יש לנו קשר ישיר עם היצרן, אנחנו מקבלים את המוצרים שלנו שאנחנו רוצים ואנחנו מושפעים פחות מאירועים חיצוניים, כי אנחנו יוצאים מין מיני כלכלה כזאת משלנו. כשאומרים בן אדם ברחוב קו-אופ, הוא ישר חושב על איזשהו קואופרטיב או איזשהו סופר, אבל קו-אופ זה בעצם קבוצה של אנשים שפשוט רוצה לעשות טוב בעולם ולהרגיש טוב עם העולם, ואני שמח להיות חלק ממנה.